כשאמרת להטיל ספק ברב, הוא גם להטיל ספק בתור. נניח. בגרם מסוים שמציג לנו. אוקיי. להציג גם, זאת אומרת, גם אם אנחנו עושים, מנסים לא להתמקד ברב, גם לא להתמקד בתור. נניח. אוקיי? איך עושים את זה? כי אם אני חושבת על הרעיון עצמו, אני עדיין חושבת עליו מבחינה מחשבתית. טוב, רע, לא משנה, אני חושבת עליו. איך באמת נפנים את זה? בואי נשאל את השאלה שלך בצורה אחרת. את אומרת כזה דבר, אני רוצה לצאת מלופ, אבל כדי לצאת מהלופ, אני כאילו משתמשת בכלים שמשאירים אותי בלופ. נכון. לדוגמה, את רוצה לצאת, את רוצה לצאת מהשכל? נגיד שכן. איך תצאי מהשכל? על ידי שאני אשתמשי בו עוד יותר. אבל אם אני משתמשת בו עוד יותר, איך אני יוצאת ממנו? נכון? כאילו את אומרת, כדי לצאת מחוויה של טוב ורע, אני חייבת עכשיו לשפוט דברים, אבל לשפוט דברים זה עוד פעם בתוך חוויה של טוב ורע. אז אם אני חייבת לשפוט, רגע, זה טוב ורע, זה טוב ורע, אז אני עוד יותר עושה של טוב ורע. נכון? ולכן, זו שאלה מאוד חכמה. איך מרפים את זה מהרפים? כן, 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 כן. זה כמו שאני אגיד לך, את רוצה להפסיק לחשוב, תחשבי על משהו מסוים. אם תחשבי עליו מספיק, תפסיקי לחשוב. זאת אומרת, אבל איך, אם אני מתחילה לחשוב יותר, איך אתה אומר איזה להפסיק לחשוב? זאת מהות השאלה שלך, נכון? זה כמו שאני אומר לך, תיפטרי מהמינוס, על ידי שאתה מזבזי עוד כסף. Okay. משהו כזה. Okay. Okay. הדבר הזה, זה שאלה מאוד הגיונית, שיש אנשים שלא חושבים על זה, אבל יש אנשים חכמים כמוך, שחושבים על זה. בגלל שחושבים על זה כמוך. לכן יש מלא שיטות רוחניות שאומרות את ההיפוך שלי. אומרות, אתה רוצה להשתחרר מהשכל? אל תשתמש בו יותר. אתה רוצה להשתחרר מהטוב והרע? אל תגיד יותר טוב ורע. אתה רוצה להשתחרר מהאהבה והשנאה, תכיל הכל. זה ההיפוך. אבל יש דבר עוד יותר מתוחכם מזה, כי זה גם כן לא עובד, כי בסוף אתה מדחיק משהו. נכון. יש עוד יותר מתוחכם מזה, שזה בכלל לא הגיוני, וזה היחידה שעובד. כאילו, אם תקחי משהו עד הסוף, הוא יתפרק, לא משנה מה. אם יש לך בעיה, נגיד משהו מפחיד אותך, בואי נתת דוגמה. נגיד ש... אויב תוקף אותך, אני אומר לך שאם תלח... ורע לך מזה שהוא תוקף אותך. אם תלחמי בו עד הסוף, הוא לא יתקוף אותך. או שאת ניצחת אותו, או שהוא ניצח אותך. אבל לתקוף אותך, הוא לא תוקף אותך, אז יהיה. אם אני אלחם בו עד הסוף, אז הוא לא יתקוף אותי? לא, אם תלחמי בו עד הסוף, מה זה עד הסוף? עד שיש נוקאוט. או את או. נגיד שעכשיו, מה מולך אריה? מה מולך אריה? אוקיי. נושך אותך. אני אומר לך, תקשיבי, תלחמי בו. תקשיבי שנייה, תקשיבי. אבל זה אתה לא חושב. שקפי את הסיפור, אני מנסה להתבונני בקו חשיבה. הקו חשיבה אומר שאם תלחמי באריה, או שאריה יהרוג אותך, או שתרגיע אותו. אבל לא יהיה מצב שהוא ממשיך לדרוף אותך. כאילו, מה שאני בא להגיד, את רוצה לצאת מהטוב והרע, תלכי עם החקירה הזאת עד הסוף שלה. בסוף שלה היא תתפרק. כאילו, זה הכי לא אינטואיטיבי. כשאתה אומר עד הסוף, למה אתה מתכוון? יפה, נסביר עד הסוף. בוא נגיד, רגע, קודם כל, לפני מה אני מכיר, קודם כל נסביר, נכון שזה הדבר שנראה הכי לא הגיוני, אבל דווקא הוא זה שעובד. זה כמו כאילו שיש פה איזה עולם שלם עם איזה אוצר, והכפתור לאוצר נמצא במקום שהכי לא חשבת עליו. קודם כל, הכי לא הגיוני... אני אין לי הדגמות, אני רק סיסמאות בלי הדגמות. בדיוק. מה, הנה, עוד סיסמאות. את רוצה הדגמה? יש בספר הדגמות. לא, רוצה הדגמה שהיה. את רוצה הדגמה? כן. במפגש הבא. טוב. סתם. ההדגמות היו עד המפגש הקודם, עכשיו אנחנו רק בזיסטה. אני אסביר, אני קודם כל רוצה שתביני שזה שזה נראה לך לא הגיוני, אני מבין. זה כמו שאמרתי לה קודם, את מתחילה יותר להשתמש בשכל, זה עושה לך יותר רע, אבל זה הדבר היחיד שיכול להוציא אותך מהלופ. עכשיו בואי נגיד, תקחי... בעיה שיש לך שאת רוצה להיפטר ממנה. כאילו, תתני לי את דוגמה, ואז אני אדגים לך איך פותרים את זה. קשר שאני מנסה להשתחרר ממנו, זה לפתוח מחדש. אוקיי. נתתי לך דוגמה. אוקיי, מה איתו? את רוצה לפתוח אמר מחדש? להמשיך, קדימה. אני עכשיו מתלבט אם לעשות את זה ב... בווידאו. כשאני אומר, קשר, סליחה, אני... מה זה בווידאו? לא משנה, בואו עושה את הווידאו, אבל לא משנה, יאללה, בוא נזרום, נו. כשאני מדברת על קשר, אני מדברת על רגש, לא קשר.
תכלס, מה הבעיה? תתחיל עם ההתחלה. עכשיו תאריך, מה תאריך היום? X. מה הבעיה? להתנתק רגשית מקשר מסוים ולהתחיל מחדש. באמת, נקי, בלי כאילו, בלי טוב, רע, נקי, חלק. לא חושבת שלא במיין שלי, לא באמונות שלי, לא נמצא אצלי, לא מכילה את זה גם בכלל. לא אצלי. תני את הסיפור, מישהו פעם פגע בך? את רוצה לשכוח את זה לגמרי? כן. אין אפשרות. אין אפשרות לשכוח את זה, אני רוצה... לא לשכוח, כי זה חלק מההיסטוריה שלי, אני לא... לא, אין לי בעיה לי לזכור את זה איפשהו שם, אבל להחסר... לא, אתה מוכן לזכור את זה כמו שאני זוכרת, מתי הייתה המהפכה הצרפתית. בלי כן, בלי להיזכר את זה. לא רוצה שיהיה לי רגשות כלפי זה. כן, כלפי המצב הזה. גם זה אין אפשרות. אין אפשרות? אז אי אפשר לצאת מהלוך. מה פגעו בך פעם? מה עשו לך? במילה, לא סיפור. תתני טייטל. אוקיי, היה לי מישהו ש... לא, לא, זה הסיפור. מה פגעו בך? גידה. מאוד מאוד מאוד, בסדר, עכשיו. עכשיו, יש דרך שלא יטרידו אותך יותר שפגעו בך. שתוכלי להתחיל בדף חדש עם כל מי שאת רוצה, בלי שיהיה אכפת לך שפגעו בך. יודעת מה הדרך? אם תצליחי להביא את עצמך למצב שגם אם בוגדים בך זה טוב, זה כבר לא מפריע לך יותר. עכשיו אני יכולה להכיר את מי שאת רוצה, לא אכפת לך שבוגדים. אתה כאילו בא ואומר לי, מרביצים לי, וזה וואלה, סבבה. זה מה שאתה אומר, איך אני אסתכל על זה? זה הגיוני? את לא מרוכזת. תתרכזי עוד פעם. אתה אומר, רגע, תקשיבי שנייה. אני לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. לא אמרתי ברגע שתגיעי למצב, אמרתי אם תגיעי למצב. אם, יכול להיות שאי אפשר. אני אומר לך אם, אני אגיד לך את חוקי המשחק. ברגע שאת מכירה מישהו, אם אחד מהתנאים שלך אומר, אני לא מוכנה שהוא יבגוד בי, זה אחד, זה תנאי. מראש, את מוכנה להכיר משהו שמראש יבגוד בך? לא. יפה. פירושו, אני יודעת מה זה בגידה, ואני לא רוצה שהוא יבגוד בי. חלק מהסיבות שאת לא רוצה שהוא יבגוד בך, זה גם בגלל מה שקרה בעבר. את לא יכולה להגיד, אני לא רוצה שהוא יבגוד בי, אבל לא אכפת לי שבגדו בי פעם. אין דבר כזה. כי אם את בתודעה אומרת בגידה זה רע, אז במחשבה הזאת, בגידה זה רע, יושב לך גם מה שבגדו בך פעם. אין אפשרות, אין איזה פתרון. קודם כל זה העובדה. מבינה? אין פתרון לזה. יש פתרונות אחרים. קודם כל תכירי בכך. תראי, אם זה לא היה אכפת לך יותר עם בוגדים בחולום, זאת אומרת, וואלה, מה אכפת לי? לא אכפת לי. פעם היה אכפת לי עם בוגדים בי, היום לא אכפת לי, אז אני בא במקום נקי כי לא אכפת לי. אבל אם היום עדיין מפריע לך שיבגדו בך, אז מחויב שגם מפריע לך שבגדו בך פעם. כי בממורי, כי הסיבה, אחת מהסיבות שאת לא רוצה שיבגדו בך, זה בגלל שבגדו בך. יפה, זאת אומרת שאחת מהסיבות שאת חושבת שבגידה יפגע בך, זה בגלל שנפגע. זאת אומרת, מה שמניע אותך לא לרצות שיבגדו בך, זה זה שאת זוכרת זה שבגדו בך. כאילו זה הולך ביחד, אי אפשר להגיד, תראה, אני רוצה שאני כאילו לא יודע מה זה בגידה. אם בכלל לא תדעי מה זה בגידה, למה את לא רוצה שיבגדו בך? זה גם לא רציתי לדעת. אבל ידעת ממישהו אחר שסיפרו עליו, זה לא משנה. לפני זה גם רציתי שזה יקרה. עם כל אחד, עם אף אחד. אבל לא רצית כי סיפרו לך, כי דמיינת מה זה. כי דמיין, כי בתת מודע שלך סיפרו לך מישהו שבגד ואמרת, נפגעת, כאילו חווית את זה על עצמך, וזה משהו, כן, כאילו. אם היית במדבר ולא היית יודעת שאפשר לבגוד, לא היית מפחדת לבגוד. אם היית נולדת במדבר, פעם ראשונה הגעת למקום, אפשר להכיר אותך, לא היית מפחדת שיפגדו בה, כי לא ידעת שיש דבר כזה לבגוד. למרות שגם יש דבר כזה, כי יכולה לנטוש אותו. כי אם היא כבר הייתה בלעדיו, אז היא יכולה להתפרד עם זה, יש עדיין את הפחד של הנטישה. אבל לא בגידה. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, חוקי המשחק אומרים שאת לא יכולה להתכחש לכך שבגדו בך, וזה ילווה אותך גם אחרי שתמותי. אלא אם כן ימחקו לך את הזיכרון. בסודילית, ימחקו את כל הזיכרון, כל החוויות. עכשיו, או לחלופין, אני אתן לך כמה אופציות, או לחלופין, שאת... מתייחסת אחרת לבגידה עצמה, אבל זה את לא רוצה. אני אומר, מה האופציות? יש אופציות. כן. יש לי הרגשה שהיא עדיין בעצם בתוך הקשר, דרך הבגידה, היא לא עזבה עדיין את הקשר הקודם, היא עדיין כועסת. אתה צודק. זה נכון. היא לא מתנתקת. בוא נתקדם קדימה, אתה צודק. אבל אקצין את זה יותר. גם אם היא תהיה בקשר עם מישהו, היא תמיד עדיין בקשר גם עם הקודמים. ככה זה עובד בעולם. אתה תמיד בקשר עם כל מה שקרה לך עד היום. מה זאת אומרת? אתה תמיד יש לך חלק. מה, אתה לא מוכן שאשתך תהיה בקשר עם מישהו כשהיא עדיין בקשר איתך? אתה לא רוצה להיפרד בינה לגמרי? לא. זה לא שם זה פרד בינה לגמרי. לא, אתה אומר מה, היא גם איתי וגם איתו, מה עכשיו היא תכיר מישהו ועדיין תהיה איתי? לא, לא איתי, מה קשור? אה, לא, מה אתה נחרץ?
עשיתי להגיד כאילו מה אמרת. עדיין איתך. אמרתי כזה דבר. אין דבר כזה, אי אפשר. הוא אמר שהיא עוד לא התנתקה מהקשר הקודם, והקשר הקודם חי בגלל הבגידה. אמרתי לו, לא רק שזה נכון, זה גם חייב להיות נכון. גם אם היא תתחתן למישהו ותכיר בזה, גם עוד 50 שנה זה יהיה חלק מהחיים שלה. חלק... לא ברע. חלק מהקבלת החלטות שלה. היא עכשיו, קח אותה. קח אותה, 50 שנה קדימה. אני אסביר לך, לפי המינון שזה משמעותי עבורך לאותו רגע. מה שאלת אותה? באיזה מינון חשוב לך שלא יבגדו בחיים? זה המינון. לפי זה חיה בגידה הקודמת. אם את אומרת, לא אכפת לי שיבגדו בי, הקשר הקודם אין לי שום סיבה לזכור אותו. אומרת, אבל לא, אני לא רוצה שיבגדו בי, אפילו אני מאוד לא רוצה שיבגדו בי, אז אני מאוד זוכר את זה שבגדו בי. עכשיו את רוצה לדעת מה עושים? כן. זה השאלה המתבקשת? יפה. אז זה עובד ככה. ברמה של העולם שלנו, אין לזה פתרון, בעיקרון, אוקיי? את קיימת, יש לך זיכרון, יש לך רגשות, יש לך רצונות, אי אפשר להדחיק. אין זה נכון. בגדו בי, זה טראומה שלא יבגדו בי. זה קודם כל עובדה. עכשיו, מה עושים? עכשיו זה עובד ככה. ברמה, עכשיו תסתכלי. לפני שבגדו בך, הצלחת להיכנס לקשר. וכנת. כן. עדיין לא רצית שיבגדו בך, אבל... אבל לא. עדיין לא רצית שיבגדו בך, אבל היה לך יותר קל להיכנס לקשר, כי הסתכלת עליו בצורה ריאלית. לא בצורה פרנואידית, לא בצורה טראומטית, בצורה ריאלית. אמרת, הוא בוגד בי או לא בוגד בי? למה שאני מפחד? נכון שאני מפחד אם שהוא יבגוד בי, אני גם מפחד שידרוס אותי רכב, אבל לא בגלל זה אני לא יוצאת מהבית. אני מפחד, ראיתי מישהו נדרס בתאונת דרכים, אז אני יותר לא הולכת ברחוב?